שלום חברים, אז מה יעשה בן אדם שרוצה להיות בטוח שהוא לא ייכנס לזוגיות רעה? זאת אומרת, לפעמים בן אדם נמצא בזוגיות ובסוף מתברר לו שזה לא מה שהוא רצה במקרה הטוב, ומתברר לו לפעמים שזה ממש מה שהוא לא רצה, הוא רצה בדיוק ההפך במקרה הרע. והשאלה היא מה צריך לעשות בן אדם אם הוא לא רוצה להיות בזוגיות רעה. והשאלה הזאת נכונה גם לדוגמה, מה יעשה בן אדם שלא רוצה לקנות דירה לא טובה, או מה יעשה בן אדם שלא רוצה למצוא עבודה לא טובה. זה בסוף זה תהיה אותה נוסחה, אבל נסביר את זה לזוגיות. אז הנוסחה היא כזאת, מי שרוצה להיות בטוח או להגדיל את הסיכוי שהוא לא ייכנס לזוגיות רעה, הוא צריך לדעת שזוגיות רעה, זוגיות שרע לך, שאתה מתחרט שהכרת את הבן אדם השני, היא תוצאה של התפשרות. אתה התפשרת, כשהקשר התחיל עם הבן אדם השני, היו דברים שלא כל כך מצאו חן בעיניך, והתפשרת עליהם. עכשיו, זה לא בהכרח נכון מה שאני אומר, כי יכול להיות זוגיות שאין בה שום התפשרות ב-100%, זה בדיוק הגבר המושלם, בדיוק הבחורה המושלמת ב-100%, בלי שום מה לשפר, ואחר כך מגנים שזה רע. אבל ב-99.9% מהמקרים, כשבסוף מגלים שזה אסון, אז בהתחלה היו סימנים מקדימים, שזה לא בדיוק מה שאתה רוצה, זה לא בדיוק מה שאת רוצה. זאת אומרת, עוד פעם, בן אדם מכיר בן אדם אחר, והיא לא בדיוק מה שאתה רוצה, הוא לא בדיוק מה שאת רוצה, ואת מתפשרת. ואחרי שאת מתפשרת, לפעמים זה מסתדר, לפעמים מתפשרים, לפעמים מתרגלים לזה, לפעמים הוא משתנה, כל מיני סיפורים, אבל לפעמים זה נגמר באסון. מה שבהתחלה היה סימנים מחשידים, בסוף מתברר שהבן אדם בכלל נשוי, בסוף מתברר ש... הבחורה בכלל לא יודע מה הסיפור שלה. ולכן חברים, מי שרוצה להקטין באופן דרמטי את הסיכוי שלו להיות בזוגיות רעה, בזוגיות שהוא התחרט שהוא בכלל נכנס לזוגיות הזאת, הוא צריך לא להתפשר על שום דבר בזוגיות. אם זה לא בדיוק מה שאתה רוצה ב-100%, אל תתפשר. עוד פעם, אם אתה שלם ממשהו מסוים, אתה אומר, זה, אני רציתי X, זה Y, ואני שלם מזה שזה Y, זה בסדר, אבל... אם זו הכפפה, אם הכפפה לא מתאימה בדיוק ליד, אל תתאמץ לשנות את הכפפה. הכפפה לא מתאימה ליד, אז הכפפה לא של היד והיד של, לא של הכפפה. כפפה טובה, איך שאומרים, כמו כפפה ליד. עכשיו, למה העצה שלי היא גרועה עבור רוב האנשים? כי רוב האנשים אומרים, אבל אם אני לא אהיה בזוגיות, ואם אני לא אתפשר, אז אני לא אהיה בזוגיות. אם אני לא אהיה בזוגיות שיש בה פשרות, אז אני לא אהיה בזוגיות אף פעם. זוגיות זה עניין של פשרות. אז בוא נבדוק מה האמת. קודם כל צריך לדעת שככל שאתה מתפשר יותר בזוגיות, יש יותר סיכוי שבסוף תגלה שזה זוגיות רעה. קודם כל צריך לדעת את זה. ככל שאתה מתפשר יותר על הדברים בדירה שאתה רוצה לגור בה, יש יותר סיכוי שתגלה שזאת דירה רעה. ככל שאתה מתפשר יותר על דברים במקום עבודה, ככה אתה יותר תתחרט אחר כך שהלכת לעבוד פה. ככה עובד העולם. ככל שאתה מראש פחות מתפשר, וזה בדיוק מה שאתה רוצה, הסיכוי שתתחרט אחר כך הוא הרבה יותר קטן. זה קודם כל צריך לדעת את זה. העלות, המחיר של לא להתפשר, זה בעצם להישאר לבד. בלי עבודה, בלי זה, בלי פה, בלי שם. זאת באמת האמת. זאת האמת. עכשיו, מה בעצם אנחנו מבינים? שבשביל שבן אדם לא יהיה בזוגיות רעה, אסור לו להתפשר על כלום. אבל השאלת המפתח היא, איך אפשר לו להתפשר על כלום? אם אני לא אתפשר על כלום, אני אשאר לבד. והתשובה היא, שיש לו זה פתרון. הפתרון הוא כזה, בן אדם צריך ללמוד להרגיש טוב לבד. מה זה אומר? יש הרבה אנשים שרע להם לבד. ואז הם חייבים להיות בזוגיות כדי שיהיה להם טוב. עכשיו, כשאני אומר רע להם לבד, אני לא מתכוון שהם שונאים את החיים, אני מתכוון לומר, בן אדם שזוגיות, יכולה לייצר לו תחושות טובות, יותר מאשר התחושות הטובות שהוא יכול לייצר לעצמו לבד. זאת אומרת, יש בן אדם שטוב לו לבד, אבל זוגיות עושה אותו הרבה יותר מאושר, זוגיות טובה, עושה אותו הרבה יותר מאושר מאשר שטוב לו לבד. בן אדם כזה הוא בסכנה יותר גדולה שהוא ייכנס לזוגיות שלא מתאימה לו, שהוא יתפשר ושבסוף הוא יתאכזב. ולמה? כי ברגע שבן אדם יותר שבע, יש לו יותר סיכוי לאכול אוכל בריא. ככל שבן אדם יותר רעב, יש יותר סיכוי שהוא יתפשר על חייב לאכול משהו, יאללה תביא משהו, בוא נאכל משהו, ואז הוא יאכל אוכל מקולקל ויחטוף הרעלת קיבה. ככל שאתה יותר יציב כלכלית,
יש יותר סיכוי שאתה תיכנס לפרויקטים שהם טובים, ואתה תרוויח עוד כסף. ככל שאתה פחות עציב כלכלית, ואתה יותר חייב כסף, יש יותר סיכוי שאתה תיקח סיכונים, ושאתה תפסיד את הכסף שלך עוד פעם. ככל שיש לך יותר כסף, ככה אתה יכול לעשות יותר סלקציה ולברור בדיוק את הפרויקטים שאתה רוצה להשקיע בהם. אז יש סיכוי יותר גבוה שאתה תרוויח כסף. לעומת זאת, ככל שיש לך פחות כסף, ככל שאתה יותר מרגיש שאתה חייב להרוויח כסף, חייב לעשות כסף, אז יש יותר סיכוי שאתה תיכנס להשקעות מסוכנות או שהן לא כל כך טובות כי אתה חייב לעשות משהו, אז אתה תפסיד את הכסף. אותו דבר לגבי, נגיד, לעבור דירה. אם יש לך דירה שאתה גר בה ושטוב לך, הסיכוי שאתה תעבור לדירה אחרת שהיא לא בדיוק מה שאתה רוצה, הוא יותר קטן. ואז אם אתה עובר למקום אחר, זה יהיה בדיוק מה שאתה רוצה, בדיוק כך שאתה רוצה, והסיכוי שזה יתאכזב הרבה יותר קטן. לעומת זאת, אם אתה גר בדירה שלא כל כך טוב לך בה, אז הסיכוי שאתה תעזוב ותלך לאיזה משהו שהוא קצת יותר טוב, ואחר כך אתה תתחרט הרבה יותר גדול. אותו דבר לגבי זוגיות, ככל שבן אדם יותר טוב לו לבד, מה זה אומר יותר טוב לו לבד? שהדברים הטובים שהוא יכול להשיג בזוגיות, הוא יכול להשיג אותם בלי זוגיות. לדוגמה, אנשים, אחת הסיבות שאנשים רוצים להיות בזוגיות זה כדי לעשות סקס. אז אתה יכול לעשות סקס בזוגיות, נכון? אז את התחושה של הסקס אתה צריך לעשות לבד. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, אנשים לדוגמה נהנים מסקס. למה הם נהנים מסקס? כי סקס נותן להם תחושה מסוימת. בן אדם לדוגמה בסקס מרגיש שיש לו ערך, הוא מרגיש נאהב, מרגיש נחשק, מרגיש מחוזר, מרגיש ביטחון, כל מיני תחושות. את התחושות האלה ללמוד להרגיש לבד. צריך להגיע למצב שזוגיות היא רק אופציה. שאפשר, בדיוק כמו שיש לבן אדם שתי כוסות מים, הוא יכול לשתות או מזה או מזה. אתה יכול או להרגיש את הטוב שאתה רוצה להרגיש, אתה יכול להרגיש אותו או מזוגיות או בלי זוגיות. שלא יהיה שום דבר בעולם שזוגיות יכולה לתת לך, שאתה לא יכול להרגיש את זה בלי זוגיות. עוד פעם, שלא יהיה שום תחושה טובה בעולם שזוגיות יכולה לתת לך, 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 לכם, שלא ניתן להרגיש את זה בלי זוגיות. זוגיות צריכה להיות אך ורק עוד אופציה. מספיק שיש תחושה טובה אחת בעולם, שאתה יודע לקבל אותה רק דרך זוגיות, אז אתה בבעיה, כי אז יש יותר סיכוי שאתה תתפשר על זוגיות שלא בדיוק מתאימה לך, ויש יותר סיכוי שתתחרט בסוף. ולכן חברים, בשורה התחתונה, מי שרוצה להגדיל את הסיכוי לכך שהוא לא יהיה בזוגיות רעה, הוא צריך ללמוד להרגיש יותר טוב עם עצמו. ככל שתרגיש יותר טוב עם עצמך, ככה הסיכוי שתתפשר על זוגיות בינונית הוא הרבה יותר קטן, וככה הסיכוי שתיפול בסופו של דבר עם זוגיות גרועה הוא הרבה יותר קטן. לעומת זאת, ככל שפחות טוב לך עם עצמך, יש יותר סיכוי שאתה תיכנס לזוגיות שהיא לא ממש טובה לך, ואת יש יותר סיכוי שבסופו של דבר אתה תתאכזב בגדול. ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב זוגיות טובה, זוגיות רעה, להרגיש טוב לבד בלי זוגיות, להצליח בזוגיות, הצלחה בזוגיות, לאהוב את עצמך בלי תנאים, לאהוב את עצמך בלי זוגיות, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.